שלום לכולם, שמי אלגד גבריאלה, מספר המתמודדת 47. בחרתי בערך בריאות כי זה הדבר החשוב ביותר בחיי אדם. הערך זה במיוחד חשוב כשמדובר בחולי סרטן. הגיבורים אלה נלחמים כל יום נגד אתגרים הקשים שהחיים הציבו בפניהם. אולם לרוב הטיפול שהם מקבלים הוא טיפול כימי, ואחרי כמה כימותרפיות יש אנשים שכבר מוכנים לוותר. וקיימים הרבה טיפולים אלטרנטיביים, כמו נגיד טיפול ביולוגי, שלצערנו הם עולים הרבה כסף ורק מעט אנשים מקבלים אותו בחינם. לדעתי אנחנו חייבים לשפר את המצב הזה. אנחנו צריכים לדאוג ליותר קרנות, יותר עמותות שידאגו ליותר תרופות בחינם ליותר חולי סרטן. אז אם אתם חושבים כמוני, נא תצביעו עליי. 47. תודה.